ערב טוב, אני מלון אואזיס קמפ, לקשורי קמפ יותר נכון, בוואדי רם. אני רוצה להראות לכם את ארוחת הערב. בעיקרון אנחנו בחרנו פה את הבאבלס, אבל יש פה גם אוהלים רגילים, אוהלים יותר פשוטים, יותר יקרים. בואו תסתכלו איך זה נראה. בעיקרון הסגנון פה הוא סגנון בופה, ככה שזה מתאים גם לצמחונים, גם לטבעונים וגם למי שאוכל בשר. ככה זה נראה. הכל פה מאוד נקי ומאוד מסודר, שזה משהו שהוא מאוד חשוב. יכולים לראות איך זה נראה. קירון, יש פה בשר וירקות, פה זה החלק של המתוקים, תכף נראה לכם. זהו בגדול, אם אתם מגיעים לוואדי רם, אני מאוד ממליץ לכם על אואזיס קמפ, ותבחרו כמובן את אוהלים שהם כמו הבאבלס, שזה לדעתי מאוד מאוד מיוחד. תהנו לכם בוואדי רם.